מורשת רומית. המדינה העתיקה והחזקה ביותר, האימפריה הרומית, כבשה את אדמות בולגריה של היום לפני כ-2000 שנה. היא הביאה את טכנולוגיית המלחמה והבנייה לאזור, בנתה מבנים ציבוריים ומקדשים מפוארים ושינתה את קנה המידה של המחשבה. דוגמה לכך היא קבילה, העיר המלכותית הטראקית, שהייתה גם מרכז כלכלי, דתי ותרבותי חשוב בדרום מזרח טראקיה. נבנו בה בניינים ציבוריים מרשימים, חומות עיר, שערים ובסיסים צבאיים. ניתן להבין את קנה המידה של הערים הרומיות משרידי העיר העתיקה סרדיקה שטרם נחשפו במלואם. בסיס העיר הרומית לשעבר נמצא 3 מטרים מתחת לעיר הבירה הנוכחית סופיה. מעניין ביותר ששני הרחובות הראשיים, קרדו ודקומניס, נמצאים מתחת לרחובות הראשיים של היום המצטלבים במעבר התת-קרקעי פטקה הקדושה. השער המזרחי של מבצר סרדיקה נראה לעין היטב והוא נמצא במעבר התת-קרקעי בין מועצת השרים לנשיאות. בחצר הנשיאות נמצאת הרוטונדה גיאורגיוס הקדוש. היא חלק משכונת קונסטנטינוס של סרדיקה, בה היה ארמון הקיסר קונסטנטינוס הגדול. הרוטונדה היא מבנה בעל כיפה מרכזית הבנוי מלבנים אדומות. מאחוריה נמצא חלק מרחוב רומי עתיק עם מערכת ביוב שמורה ויסודותיה של בזיליקה גדולה. האזור שלנו היה שטח גבולי עבור האימפריה. לאורך הדנובה נבנו מצודות צבאיות. אחת מהן, הבנויה על הגדה הדרומית, היא נובה, 4 קילומטרים מהעיר סבישטוב של היום. המבצר בגודל 485 על 365 מטר, ומערבה ממנו נמצא יישוב בו התגוררו ותיקי הצבא, סוחרים, בעלי מלאכה ובני משפחתם. חלק מן הקיסרים הרומיים המפורסמים ביותר ניהלו מסעים מעתירה. טריאנוס, אדריאנוס, קרקלה, יישוב צבאי מפורסם נוסף, אבריטוס, נמצא כמה קילומטרים מהעיר רזגרד, והיום הוא שמורה אדריכלית. מוקף בחומות חזקות, אבריטוס תוכנן היטב עם צינורות מים וביוב. סמוך ליישובים הצבאיים נוסדו ערים רומיות רבות, הפזורות בכל המדינה. ביניהן היא העיר הנפלאה אולפיה אסקוס, ליד הכפר גיגן באזור העיר פלבן. קסטרה מונטזיום, שבדרום מערב העיר מונטנה, והמושבה לוותיקי מלחמה פלאביה פציוס דאולטנזיום, ליד הכפר דבלט באזור בורגס. אחד המרכזים הרומיים הגדולים במחוז טראקיה הוא אוגוסטה טריאנה, אשר הפורום הרומי שלו נמצא בלב ליבה של סטארה זגורה. אוגוסטה טריאנה הגיעה לסייה בתקופת מרקוס אורליוס ותחת ניהולם של השבטים הסבריים. נבנו בניינים ציבוריים אדירים, מקדשים ותיאטרון. פסל השיש המופלא של אורפאוס הוא עדות מיוחדת לחיי תרבות פעילים. הרומאים הכירו את תכונות המרפא של המים המינרליים. חיסר הייתה פעם עיר רומית גדולה בשם דיוקלציאנופול. העיר נמנית בין הראשונות באירופה באותנטיות והמקוריות שלה. הרומאים אהבו פאר ואומנות. הווילה ארמירה, קרוב לעיר ויילובגרד, היא ארמון אמיתי מהאימפריה הרומית. המבנה בין שתי הקומות, עטור שיש מפואר, ומוזאיקות רצפה נדירות, וגודלו מלכותי, רק בקומה הראשונה יש 22 חדרים. הרומאים העשירו את אדמות הטראקים העתיקות כשהביאו איתם יוקרה ובנייה מרהיבה. חלק גדול מההישגים של הציביליזציה הגדולה הזו ניתן לראות גם היום.